יש נקודה חשובה מאוד בתרס הבעל שם טוב. נקודה חשובה בכלל. זאת אומרת, זה מוזכר גם בעוד ספרים ובעוד מקומות, אבל תרס הבעל שם טוב זה אחת הנקודות המרכזיות ממש, וזה עניין ההתבוננות. זאת אומרת, העניין ההתבוננות זה לחוות דברים שקורים סביבנו, ולהבין שהקדוש ברוך הוא מדבר אלינו בהמון המון שפות. המון המון שפות. יש היום מושג די מוכר בעולם שמדברים על שפות של אהבה. חמש שפות של אהבה או מספרים אחרים, זה לא משמעותי, אבל הרעיון שעומד מאחורי זה, זה שהרבה פעמים אני מצפה שידברו איתי בשפה שאני מכיר. וזה לא תמיד נכון. לפעמים אנשים פשוט מדברים בשפה אחרת. יש אנשים שהשפת האהבה שלהם, כן, זה פשוט דבר שגם אחרי הכל נוגע גם לכולנו לחיים, ברוך השם, אם זה כלפי אהבה, כלפי הילדים, אם זה כלפי בני זוג וכולי וכולי, יש מקום לדעת את הדבר הזה. בסופו של דבר, אחת השאלות הנפלאות ביותר, הפלאים הגדולים ביותר שיש בעולם, זה הקשר בין הורים לילדים. אם תשאל ילדים, תשאל כל אדם, מה האהבה הכי גדולה שיש בעולם? אהבה של הורים לילדים, נכון? זה דבר פשוט, אהבה של הורים לילדים. אהבה הכי גלויה והכי פתוחה והכי קיימת בעולם. תשאל את הילדים, האם ההורים שלכם אוהבים אתכם? משום מה התשובה לא כזאת ברורה, באותה עוצמה של הבהירות, של ההורים ברור שהם אוהבים את הילדים. האהבה הכי גדולה בעולם זה האהבה של הורים לילדים, ומצד הילדים, ההורים, אתה בכלל לא רואה את זה. למה? בסופו של דבר, אחד הדברים החשובים, יש בזה כמה וכמה סיבות, אבל אחד הדברים הבולטים זה הנקודה של שפות שונות. זאת אומרת, הילד מצפה לשפת אהבה מסוימת. תגיד לי שאני טוב, אל תצעק עליי, תיתן לי ותכיל אותי בלי שיפוטיות ובלי ביקורת, נכון? זה בעצם מה שהוא, תשאל את הילד, אתה רוצה שאני אוהב אותך? בוא תספר לי איך לאהוב אותך. זה פחות או יותר מה שהוא יגיד, נכון? האמת היא, האבא אוהב את הילד באהבה עצומה, אבל הוא משתמש בשפת אהבה שונה. שפת אהבה שאומרת, אני רוצה שתצליח, אני רוצה שיהיה לך טוב, אני רוצה שיהיה לך חיים באמת מוצלחים וטובים, אז אני רוצה שתקום בזמן, אני רוצה שתלך לישון בזמן, ואני רוצה שלא תסתובבים חבר רעים, ואני רוצה שתתלבש כמו בן אדם, נכון? ופה מתחילה רשימת אני רוצה של האבא לבן שפשוט לא נגמרת. ואז האבא מדבר בשפת אהבה אחת, והבן מצפה לשפת אהבה שונה. לא משנה שגם הבן בעצמו לילדים שלו גם ידבר בשפת האהבה הזאת, כן? כולם ככה. אבל בסופו של דבר נוצרת סתירה מסוימת בין השפות השונות. עכשיו, אתה יכול לראות את זה גם כן בעוד המון דברים בחיים, כן? יש אנשים שמתרגמים אהבה כנתינה. יש אנשים שמתרגמים אהבה כמילים יפות, נכון? ויש כאלה שעוד פעם, בני אדם הם שונים והשפה של האהבה שלהם היא שונה. ברגע שבוא נקרא מיישרים קו ומסנכרנים את זה, ואני פשוט לומד את שפת האהבה שלך ומבין שכשאתה נותן לי מתנה, אז יש גם שתי סוגים בעניין הזה. יש כאלה שנותנים מתנה גדולה בכסף, וזו השפה של להביע אהבה, ויש אנשים שמביאים שפה, שמביאים מתנה שיש בה המון מחשבה. בסדר? אז הם לא יביאו לך איזה מגדל אייפל מזהב קטן כזה, כי מה אתה צריך את זה? אז הם מביאים לך משהו שימושי. יש אנשים שההפך, המחשבה. וואו, תראה כמה חשבתי, כמה כסף הוצאתי לך, כמה... זה דבר שלא משיגים בקלות. עוד פעם, אנשים מדברים בשפות שונות, צריך פשוט להכיר בזה, ולנסות להבין את השפה שאנשים מדברים איתך. כלפי מה הדברים אמורים בעניין שלנו? הקדוש ברוך הוא גם מדבר איתנו. אבל הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו לא בעברית ולא במילים. הוא מדבר איתנו בשפת אהבה מסוימת. הוא מדבר איתנו בשפה שאנחנו פשוט צריכים להיות מודעים לשפה הזאת בשביל לקלוט אותה. מודעים לשפה הזאת, להבין שיש פה שפה שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, ולשמוע את הדיבורים שלו. והדבר הזה בעצם בנוי על כמה רבדים שונים. הבעל שם טוב הקדוש מגדיר את זה, זה מובא בדגל מחנה אפרים, בפרשה של ציציס, הוא מגדיר שיש פה שלוש סוגי שפות שהקדוש ברוך הוא מדבר עם בני האדם, ושלוש השפות האלה אנחנו צריכים לדעת, להכיר, וכך בעצם לחיות עם הקדוש ברוך הוא. אומר, זה בעצם שלוש סוגי שפות שהן שלוש רמות שונות, שלושתם מרומזים בפרשת ציצית. כי פרשת ציצית, כמו שדיברנו עליה כבר כמה פעמים, מרמזת על העניין הזה של התבוננות פנימית, כן? להתבונן על דברים. זה אחת המצוות שכמו שכבר הזכרנו פה, דורשת כוונה. למען, כן? למען תזכרו ועשיתם את כל מצווה שכתוב למען,
אומר הבך, וכבר הזכרנו לזה כמה מקורות בשיעור על כוונה בציציס, שצריך כוונה על הדברים. וצריך להבין דבר אחד, כשיש טעם למצווה, והתורה הקדושה כותבת טעם למצווה, זה מצווה הרבה יותר גבוהה. רבינו הבני סוסחור, בספר שלנו נראה לי זה במאמורי ניסון, כותב שכשיש בתורה למען, אז זה אומר שהתורה נותנת טעם לדבר. הוא אומר, יש הרי את האורות הקדושים של אחאפ, אוזן חותם פה, שמובא בתחילת עץ חיים, אז יש את העקודים, נקודים וברודים, בסדר? יש את העולם התיקון, יש את עולם הנקודים, ששם היה שבירת הכלים, ויש את העולם שמעליו שנקרא עולם העקודים. העקודים זה שם, אז העקוד קשור ביחד האורות עם הכלים, ובעולם הזה הגבוה מאוד של עקודים, ושם בעקודים האורות שמושפעים לעולם, האורות הראשונים שמושפעים זה אורות האוזן, אורות החותן, ואורות הפה. יש את זה, מי שמכיר את הסידורים הספרדים, יש בה לפני 18 ולפני ברוך שעומר, יש שם את מרכבה, כוונות המרכבה, נכון? יש שם כאילו כל מיני שמות כאלה, עין, אוזן, חותם, פה, כל מיני שמות כאלה. שמות האלה בעצם מגיעים מהאוילמוס האלה של אחאפ, שזה עולמות מאוד מאוד גבוהים, אפילו למעלה מעולם הנקודים, עוד לפני שבירת הכלים, זה אורות מאוד מאוד גבוהים. באורות המאוד גבוהים האלה, אז יש דבר כזה שזה כאילו מתחיל מהאוזן, שזה נקרא טנטה. מה זה טנטה? ראשי תיבות, טעמים, נקודות, תגין אותיות. כשאנחנו מדברים שם על הרמות השונות של הקדושה שמושפעת, שהקדוש ברוך הוא משפיע על העולם, זה מוגדר בטעמים, נקודות, תגין אותיות. מה זה טעמים, נקודות, תגין אותיות? כשאתה מסתכל על ספר תורה, אז יש שתי דברים גלויים, אותיות, ועליהן תגין, תגין אנחנו פחות מבינים, אבל תגין, יש עוד שתי דברים נסתרים. הם לא כתובים בספר תורה, אבל כשאתה קורא בתורה, אתה קורא איתם. שזה הנקודות, שבעצם איך לנקד את המילה, וטעמים, נכון? הטעמים, הסלסולים, הטרופ, כמו שזה נקרא ביידיש, הטעמים, הטעם, שאיתו מנגנים את הפסוק, שמפסק את הפסוק, זה ככה, זה ככה, אז יש פה טעמים, אז בעצם בספר תורה יש לך טעמים ונקודות, שזה שתי הדברים הלא גלויים, אבל בקריאה בתורה הם מתגלים, ותגים ואותיות שהם גלויים. הארבע אורות האלה, זה בעצם הארבע אורות שכשאנחנו מדברים על אורות מאוד מאוד עליונים, אנחנו מדברים על אורות טנטה, טעמים, נקודות, תגים אותיות. עכשיו, הכל הבחינה הזאת של אחאפ, הכל בחינת טעמים, אבל בתוך הטעמים זה מתחלק גם כן לארבע. טעמים, נקודות, תגים אותיות. בסדר? זה טנטה דה טנטה. בסדר? זה טעמים, נקודות, תגים אותיות דה טעמים. של טעמים. עכשיו, בבחינת הטעמים, על טעמים בטעמים, בסדר? על הטעם של הטעם, אנחנו לא מדברים בכלל. זה כזה גבוה, זה כזה נשגב, שאין שום השגה. כל הבחינה מתחילה מבחינת האוזן. האוזן, דאק, כן, זה דרגה מאוד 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 גבוהה, הרבה הרבה מעבר להשגה שלנו, אין לנו מושג אפילו, אין לי מושג על מה אני מדבר עכשיו, וכך כתוב. והבני סוסחור, אז אני פשוט חוזר על זה. הוא אומר, בבחינת האוזן, זה בחינת הנקודות בטעמים. בסדר? זה נקודות הטעמים. ואז יש לך את החותם ואת הפה, שזה התגים והאותיות, ומשם מתחילה ההשפעה לעולם העקודים, לעולם הנקודים, ששם יש כל אחד עניים לוח, עניים לוח, והייתה שבירה, ואז מבחינת התיקון, עולם הברודים, מתחיל עולם האצילות. אתה מבין איפה אנחנו מדברים? מעל, מעל, מעל. אומר הבני סוסחור, כשאנחנו מדברים על נקודה כזאת של טעם במצווה, אתה יודע למה? כי המצווה הזאת מחוברת לבחינת הטעמים. היא קשורה לדבר הזה שנקרא טעם, והדבר הזה שנקרא טעם הוא כל כך עמוק, לא שייך בו אפילו שבירה. זה עוד לפני שבירת הכלים, זה עוד לפני עולם הנקודים, זה בעולם העקודים עדיין, בעולם ההוא של בחינת הטעמים. זאת אומרת, ולכן המצוות האלה, מצוות שיש להן כוח הרבה יותר גדול, המצוות האלה שהתורה אומרת לך את טעם המצווה, כי יש פה חיבור לבחינת הטעמים שהיא למעלה מהכל, כי הטעם בלשון, טעם, סיבה לדבר, וטעמים, כמו של טעם בקריאה לתורה, הם דבר אחד. זה באמת, לא ניכנס לזה עכשיו, שיחה נפרדת, אבל הטעם לדבר, הטעם שאתה מרגיש בסלסול, זה בדיוק נתינת הטעם שמרגישים בלשון, שזה נתינת הסיבה. זה נקודה אחת, זה דבר אחד, זה כמו המפואה בקדמוינים, שזה דבר אחד, זה לא... אבל כשאתה מדבר פה על טעם, זה בעצם מגיע מצד המקום ההוא של הטעמים. עכשיו, בציצית יש לנו את העבודה הזאת, של הגילוי, של לגלות מתוך התבוננות, אפילו בהתבוננות נמוכה, כי הציצית נמצאים בפלג התחתון של הגוף, ואתה מתבונן, ומתוך ההתבוננות אתה מגלה את האור הגדול באמת, שהוא תמיד נמצא והוא נמצא בכל מקום, כמו שכבר הערכנו הרבה באופנים שונים בשיעורים הקודמים על ציציס.
אבל כשיש פה התבוננות, אז בואו נתחיל לקרוא את הלושן של הדגל מחנה אפרים, ומתוך זה נגלה את שלושת הסוגי ההתבוננות השונים, שהם בעצם השפות שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, שאותם אנחנו צריכים לזהות. אומר הדגל מחנה אפרים, דבר על בני ישראל ואומרת עליהם ועושו להם ציציס. יש לומר בזה על דרך ששמעתי מאדוני אובי זקני זייך רוינוי לברוך הולכי אוי למבו. מי זה? בעל שם טוב הקדוש. נכון? דגל מחנה אפרים, הרב חיים, רב מוישה חיים אפרים מסדלקוב, היה בן של אודל, בת הבעל שם טוב, והוא גם קבור, ממש צמוד אליו, נכון? שורה לפניו בציון במשבוש, קבור שם דגל מחנה אפרים, והוא היה בן נכד שלו, אומר שמעתי ממנו, שמעתי מסבא, הוא מובא בספר תולדס יעקב יוסף, שזה כבר הודפס באותו זמן, התולדס יעקב יוסף מביא גם כן, שומעתי ממוירי, שהוא שמע את זה מהרבא שלו, מהבעל שם טוב, על הקרוז והבסקויל היוצא מן השמיים, ומחרזת ואומרת, אוי להם לבריות מאלבוינו של תוירו. הוא אומר כל יום, המשנה באופס אומרת לנו, שכל יום יוצא בסקויל ואומרת, אוי להם לבריות מאלבוינו של תוירו. שואל הבעל שם טוב הקדוש, ממה נפשך? ממה נפשך? כשאין שומעים אותה, למה יוצא? אם שומעים אותה, אז למה לא שומעים אותה? ואם לא שומעים אותה, אז למה היא יוצאת? למה יש לנו כל יום בסקל שיוצאת מהארכוי רב, אוי להם לבריאה, אז אם אף אחד לא שומע את זה? ואמר, אמר הבעל שם טוב, תדע לך ששומעים אותה, שהם עירורי תשובה הבאים לאדם בכל יום ויום. אומר, כשיש עירורי תשובה שמתעוררים אצל הבן אדם, זה מגיע מכוח הבת קול ההיא שיוצאת, כי האדם לא שומע את זה ברמת שמיעה באוזניים. אבל הלב שומע, הלב שלו שומע את הקול הזה, ופתאום מתעורר לו עירות תשובה. הוא לא יודע לזהות מאיפה בא העירות תשובה הזה, העירות תשובה הזה הגיע מהבסקול הזאת שהגיע מהשמיים. יש את הבסקול וזהו מבחינת הבסקול והקרוז. אומר, ותדע לך, זה לא רק הבת קול הזאת שיוצאת כל יום, וכן כל קרוז היוצא מן השמיים. יוכל האדם להבין מבחינת מחשבותיו. אומר, אם תתבונן במחשבות שמתעוררות לך, תבין שהקדוש ברוך הוא מדבר איתך. כל מחשבה שעולה לך, אם, הוא מסייג את זה, אבל דבר אחד, אם הוא בעל מחשבות קדושות, הוא משגיח על מחשבתו. כן, יש בן אדם שהשם ישמור, המחשבות שלו בכלל לא בשליטתו. הן פשוט פורחות באוויר, הם יום אחד שם, יום אחד שם, אין קשר מן המחשבות שלו לכלום. אבל בן אדם שמשגיח על המחשבות שלו, ומשתדל במחשבה שלו שהמחשבות שלו יהיו קדושות ומכוונות, הוא משגיח עליהן, ופתאום בא לו מחשבה לראש. מה המחשבה קדושה? תדע לך, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. הוא מדבר איתך דרך מחשבות שצצות לך בראש. המהר"ל מגדיר את זה באחד המקומות, הוא מגדיר את זה כגילוי אליהו. זאת אומרת, גילוי אליהו, כאילו מחשבה שעולה לך בראש יכולה להיות גילוי אליהו. פשוט מגלים לו משמיים משהו. שהוא לא היה אמור לדעת, מגלים לו. אז זאת אומרת, יש איזה משהו שקורה מתוך המחשבות של האדם, יש גילוי של בסקויל. ועל זה, רמזה התורה הקדושה, כל בחינת האדם, זה התורה מגלה לאדם, איך להשגיח ואיך הכל. אני רוצה לציין סיפור שסיפרתי אותו כבר כמה פעמים, אבל נראה לי שבפורום הזה, בקבוצה הזאת, אף פעם לא דיברנו עליו, אז אני אספר לכם סיפור. סיפר לי את זה אברך פה עם בית שמש, הוא היה בבית חולים שערי צדק בירושלים, הוא הגיע שם לתקוע בשופר, לחולים. טוב, הוא מסתובב שם, ותוך כדי היה שם איזה יהודי מעניין, ככה עם קוקו לבן ארוך, שביקש ממנו, בוא תתקע גם בשבילי והכל, לתקוע בשופר, לתקוע, מאוד מאוד תפס אותו. אז הוא הלך, תקע והכל, ואז הוא סקרן אותו, כאילו, מה בן אדם לא נראה דתי, כן, קוקו ארוך, לא נראה לו מתאים שיהיה כל כך מתלהב על תקיעת שופר, אז הוא התחיל לדבר איתו. הייתה להם שיחה, תוך כדי השיחה מספר לו אותו יהודי את הסיפור חיים שלו, סיפור מקסים. הוא מספר לו, אני גדלתי בחיפה. הוא אומר, על חוף הים. נדעתי בחיפה, החיפה כידוע נמצאת על חוף הים, הוא אומר, מגיל צעיר מאוד הייתי כל הזמן בים. תמיד כל הילדים הולכים לפארק, אנחנו הולכים לים. יורדים לים וחיים חיים את הים, אם זה גלשנים ואם זה יחטות ואם זה כל השטויות וסירות ודי, חיים בים. הוא אומר, והייתה לי אהבה גדולה מאוד לים, עד שכמובן כשהגיע גיל של שירות צבאי, הלכתי לצבא, הלכתי לחיל הים. הוא אומר, שמה קיבלתי את התפקיד שלי, הייתי קשר. קשר זה בעצם, אז זה עדיין היה עובד, עם קוד מורס. היה יהודי, גוי, שקראו לו סמואל, יש לי דברים שהוא היה יהודי דווקא, סמואל מורס, סר סמואל מורס נראה לי קראו לו, והוא היה, הוא חיבר כאילו סוג של קוד שאפשר להעביר מסרים ממקום למקום על ידי
מצב של יש חשמל, אין חשמל. ויש חשמל, אין חשמל בשלוש צורות. אין חשמל, יש חשמל קצר, ויש חשמל ארוך. וככה בעצם לבנות משלושת האפשרויות האלה, אפשרות של להעביר מסרים. איך? פשוט קובעים לכל אות את הקצב שלה, וככה בעצם זה עובר ממקום למקום. ואז בעצם אפשר להעביר את זה, גם זה היה עובר כמו, כל פעם שהיה מתחבר חשמל, זה היה עושה צפצוף. עכשיו, אם זה היה מתחבר לזמן קצר, זה היה טי, קצר. אם זה היה מתחבר לזמן ארוך, זה היה טי, כן? אז קוראים לזה נקודה, זמן קצר, וקו, זמן ארוך, ואז זה מפסיק. נקודה, מפסיק. קו, מפסיק. מפסיק יותר זמן, אתה יודע, פה נגמרה מילה. ואז עוד פעם. ואז קבעו לכל אות ואות, בעיקרון ב-ABC, ואחר כך לפני בערך 80 שנה עשו את זה גם על האלף-בית, וחיברו לזה פשוט סמלים מסוימים. כן, אתה עושה, נניח, נקודה, קו, זה אות א', קו, קו, נקודה, זה אות ב'. וכך בעצם את כל האותיות, בנו אותם בצורה כזאת, ואז מה קורה? אתה שומע כאילו צפצופים, ואתה פשוט קולט, כן? אתה קולט טי, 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 כן? קו, נקודה, נקודה, קו, טי, טי, קצר וארוך, קצר וארוך, זה אומר נקודה, קו, נקודה, קו, זה א', ואז אתה עובר טי, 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 כל מיני, עכשיו, כמובן שזה בהתחלה עושים את זה מאוד לאט, ואז אתה מתרגם, זה א', זה ב', זה א', זה אבא, מגיע, הביתה, וכולי. זה טלגרף. טלגרף תמיד היה עובר ממקום למקום, עם חוט חשמל, שהיו פשוט מנתקים ומחברים, זה היה כזה, אתה יכול לראות במוזיאונים, כן, היה כזה זה, שהיה לוחצים, ואז היה חיבור חשמלי, ואז זה לוחץ, טק, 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 ארוך, קצר, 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 ארוך, ובצד השני נשמע, טי, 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 צפצופים כאלה, והצפצופים האלה היו בעצם, בהתחלה זה היה, זה מתחיל עם 22 מילים לדקה, ואז יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, עד שאתה מגיע למצב שאתה מסוגל פשוט לשמוע, טי, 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 כן, הוא אמר עכשיו שזה וזה וזה. כאילו, אתה מתרגל פשוט לשפה הזאת, ואתה מתרגם אותה בצורה כזאת שאתה פשוט חי כבר את השפה הזאת. וכך מעבירים מסרים בינוניות, אפשר לעשות את זה גם בצורה של צפצופים, אפשר לעשות את זה בצורה של להדליק אור. כן, אתה מדליק את האור לזמן קצר, מדליק אותו לזמן ארוך, מחבא, מדליק, מקצר. ככה מעבירים גם שדרים, היו מעבירים שדרים בינוניות, ועם דברים על, זה כאילו קודם, ו-SOS מגיע מזה, כן? זה כאילו קו, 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 נקודה, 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 קו, קו, קו. די, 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 די. זה קצב קצת אחר, ויש אומרים שזה ראש הטייבס, סייבה וסול, זה ראש הכן או שלא, אבל כי הם טוענים שזה עוד לפני שהמציאו את ראש הטייבס כבר השתמשו בזה, זה פשוט הכי קל לעשות אותו מבין כל הסימנים. בכל אופן, אז זה קוד מורס. הוא למד להשתמש עם קוד מורס, השתמש בזה במשך השירות הצבאי שלו, גמר את השירות הצבאי, נסע לחול. כדרך הישראלים. קיצור מסתובב שלו איפשהו בעולם, תוך כדי הסיבובים שלו, צריך קצת כסף, צריך עבודה. הוא רואה יום אחד מודעה בעיתון, שיש צי גדול של אוניות סוחר, בים, והם מחפשים קצין אלחוט ראשי. זאת אומרת, אדם שישב במשרד, יקבל את השדרים של המורס מכל העולם, מכל האוניות, ופשוט יכתוב במפה, זה נסע עכשיו לפה, זה נסע לפה. הם צריכים מישהו שפשוט יודע לעשות את העבודה, מזכורת יפה מאוד, ומציעים את העבודה. מי שמעוניין להציע את עצמו לעבודה הזאת, מוזמן לבוא מחר בבוקר, יום שלישי, בשעה 10 למשרד, במניין משרדים גדול שם, לבוא להציע את עצמו. 10 בבוקר לישראלי בטיול, זה 10 לפנות בוקר, אתה מתכוון. יצר, אבל איכשהו, 10 ו... רבע ל-11 הוא שם. הוא נכנס למשרד ההוא והוא רואה חדר המתנה יפה. יושבים שם אנשים, קורסאות, מוזיקת רקע, עיתונים, עציצים, אתם יודעים, זה. והוא כזה נכנס, איפה הדלת? כולם, הישראלי הגיע, אתה מבין? הוא הגיע אחרון, ברבע ל-11, והוא כבר רוצה להיכנס ראשון, כאילו, אין ספק בכלל. אז הוא אומר, רגע, עכשיו הגעת? תשב רגוע, תחכה עם כולם. טוב, הוא מתיישב, אחרי שתי דקות הוא קם, ניגש את הדלת, פותח ונכנס, והם כולם, וואו. טוב, הוא לא עובר 3 דקות, הבן אדם יוצא, יחד עם הבוס האחראי, אומר, תודה רבה לכולכם, אתם יכולים ללכת הביתה, יש לי פה את הבן אדם הנכון, הוא מראה לישראלי הזה. ואנשים כולם, מה זה אמור להיות? הוא הרגע הגיע! אנחנו פה כבר 3/4 שעה, אני פה כבר שעה, אני פה חצי שעה. אמר, רגע, אחד. כולכם פה כמה זמן? הוא אומר, אני פה חצי שעה, שעה, 3/4 שעה. אמר, אז כולכם פה לפחות חצי שעה? כן, כולכם פה. אמר, והוא מתי הגיע? הוא הרגע הגיע. יופי, טוב מאוד, לכן אני לוקח אותו. מה, אתה לוקח את מי שהכי מאחר? לך תדע, אולי יש עוד מישהו בדרך. עוד איזה ישראלי ש... מה? אמר, רגע. תקשיבו רגע למוזיקת רקע. תוך כדי המוזיקת רקע אתם שומעים, טי, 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 מה זה אומר?
תפתח את הדלת ותיכנס. תפתח את הדלת ותיכנס. תפתח את הדלת. כמה זמן אתה פה? שעה. וזה ככה צופר לך באוזן ואתה לא שומע כלום. מה אני אעשה איתך? מה אני צריך אותך? הוא הרגע הגיע, אבל הוא שמע את ה-TTT, נכנס, פתח את הדלת ונכנס. השמיים מספרים כבוד כל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת, הכל מדבר, הכל מספר. אין עומר ואין דברים, בלי נשמע קולם. אבל בכל הארץ יצא קבם ובקצה תבל מיליהם. יש פה דיבור, לא במילים ברורות, לא בכל שאנחנו רגילים לו, אבל העולם מדבר, הבריאה מספרת, השמיים מספרים, הארץ מגידה, יש פה כל הזמן אגדה. תפתח את האוזניים ותקשיב לתוך המוזיקת רקע, יש שם דיבור, הארץ מכריזה על הבורא שלה. אבל מה האדם צריך? לשמוע. לשמוע, פשוט להקשיב. להקשיב לכל הזה שהעולם כולו מדבר ומשמיע בכל רגע ורגע. יש בת קול שמכריזה, יש עולם שמדבר. כל העולם נמצא כל הזמן במהלך הזה של הדיבור. אבל זה תלוי בפתיחת האוזניים שלנו. יש משפט נפלא בגמור בברוכס. הגמור אומרת שם שרבי יוסי פעם אחת נכנס לחורבה אחת מחורבות ירושלים, מגיעים למדבייס, והוא התפלל שם. כשהוא יצא, ראה שאליהו הנובי חיכה לו על הדלת, שמר לו על הפתח, חיכה לו בחוץ, וכשהוא יוצא, אליהו הנובי שואל אותו, מה קול שמעת בחורבה זו? אמר לו, שמעתי בת קול שמנהמת כיונה ואומרת, אוי להם לבנים שבעוונותיהם מחרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתים לבין אומות העולם. ככה אומרת הגמרא שם. הפיאסצנר, באחד הספרים שלו, כותב מה העניין הזה של בת קול מנהמת כיונה. אומר, מה זה מנהמת כיונה? מה זה הביטוי הזה מנהמת כיונה? אומר, יש את הנהמה של היונה, זה לא הציף ציף, זה מה שנקרא באנגלית קווינג. הקול הזה שמשמיעות, כן, שומעים את זה הרבה פעמים שבת בבוקר, או צעקה מוקדם לבוסיקין, אתה יכול לשמוע את הקול הזה של הגרגור הזה שהיונים עושות. הקווינג באנגלית די ממחיש את זה, כי זה קרוב מאוד לקול שזה, שהם עושות, כן? רגע, הם עושות את זה באמת רק לכבוד שבת? או רק למי שקם בוסיקין? לא, ברור שלא. הם עושות את זה כל יום, כל היום. אז למה לא שומעים את זה? כי יש מסעיות ובלגנים ומוזיקה וצרחות וצעקות וילדות. אז אתה לא שומע את זה. הבת קול גם כן מנהמת כיונה. היא כל היום אומרת, כל היום מדברת. אם אתה תהיה בשקט, אתה תשמע את זה. הבת קול היא מנהמת כיונה, אם יהיה לך רגע של שקט, אם האדם אשר שעתו שעת השקט חופשי מרעבון תאווני, כמו שמגדיר החזון איש בתחילת אמונה וביטוח, הוא שומע את החידה של העולם ודעת פתרונה קלטה נפשו ונבחר לו מוות מחיים אם הוא לא ידע, כי מה לו ולחיים הנעימים אם הוא לא ידע את הסוד של הפתרון של החידה הזאת. העולם צועק אמונה, העולם מכריז אמונה, אבל אנחנו צריכים להתבונן, לשמוע את הכל הזה. יש חזוס קושו, חזוס קושו זה ספר של בעל הקיידה. הוא כותב שם שיש מאמר חזל, הגמרא אומרת בגמור בבאסר דף תזיין, שיש מרגלית טובה הייתה בצווארו של אברהם אבינו. וכל מי שהיה רואה אותה היה מתרפא. כל מי שהיה רואה אותה היה מתרפא. מי שמת אברהם אבינו, תלאה הקדוש ברוך הוא בגלגל חמה. מסביר הבעל הקיידה, הוא אומר, מה הסוד של הדבר הזה? הוא אומר, מרגלית טובה הייתה לאברהם אבינו, היה כוח הדיבור. אברהם אבינו היה מדבר דיבורים נפלאים. שכל מי שהיה חולה והיה רואה אותה היה מתרפא, כל מי שהיה חולה בחולי הנפש, בלבולים, ספקות, הרהורים, כל החולי הנפש, כמו שהרמב"ם מגדיר את זה, היה שומע את הדיבורים המתוקים והקדושים והמהירים של אברהם אבינו, היה מתרפא. מי שמייס אברהם אבינו, כבר אין את המרגלית הזאת בצווארו, את כוח הדיבור של אברהם אבינו, תלאה הקדוש ברוך הוא בגלגל חמה. יש את גלגל חמה שמנסר ברוקיה. מי שיסתכל על מהלך הבריאה, מי שישמע את הקול של גלגל חמה, יגיע לאמונה כמו מהדיבורים הקדושים של אברהם אבינו. אבל למה אנחנו לא שומעים את זה? כי איך הגמרא אומרת בהמשך בבבא בעשרה? בקופת זיין, איך הגמרא אומרת שמה? מכל המונה של רומי לא נשמע כל גלגל חמו. אלמולי כל המונה של רומי היה נשמע כל גלגל חמו. יש כל המונה של רומי, וזה המון רעש, והמון בלגן, וזה המון סמארטפונים. והמון בלבולים, והמון כל הזמן, הרבה הרבה רעש, לכן אנחנו לא שומעים את הקול של גלגל חמו. והדבר הראשון, שבשביל לשמוע את כוח ההתבוננות הזאת, זה מה? את הכוח הזה של
מחשבות קדושות ומשגיח על מחשבתו, אדם שומע. ועל זה אומר רב דגל מחנה אפרים, רמזה התורה הקדושה כל בחינת האדם. איך להשגיח ואיך לעשות בעולם החור והאפל והחשוך הזה, לפנות עצמו ממחשכיו אל הבורא ברוך הוא. אומר, איך בן אדם מתמודד עם כזה עולם חשוך, כזה עולם אפל, כזה עולם החור? אין שום בהירות, אין שום קלורקייט, אין שום קלאריטי, כלום, אתה כל כך תפוס בעולם הזה. מה בחינת האדם? איך משגיחים? ואיך התנהג כל ימיו וכל קורותיו ועודותיו בהם? איך אתה מתמודד בחיים? איך אתה מתמודד עם דברים? ירגיש ויביט, כי למעלה ממנו עין רואה, לזכור את הקדוש ברוך הוא, וכל מעשיו בספר נכתבים. ואיך עושים את זה? איך בן אדם מגיע להתבוננות הזאת? בחינה אחת, למישהו חכם, והוא יודע בדעת להשגיח על מחשבותיו, אזי מחשבתו מעוררת אותו בהרהורי תשובה. או כדומה לזה, לעוררו, להידבק עצמו בשורשו העליון. זאת אומרת, אם בן אדם במצב לא טוב, כוח המחשבה שלו יאיר אותו מכוח הדיבורים הקדושים שנמצאים בעולם, ושהאדם צריך כוח המחשבה הקדושה להידבק ולשמוע אותם, ואז הבן אדם יצא מהמצב הרע שלו, מהתשובה, או יידבק בקדושה. הוא כבר לא בתומעה, להידבק בקדושה. דבר אחד. זאת אומרת, דרך אחת זה פשוט להתבונן בבריאה, להשתמש עם כוח המחשבה, לשמוע את הדברים, להתעמק בדברים שקורים בתוכך, ולגלות מבשורי איך זה אלוקם, לגלות מתוך עצמך את הקדוש ברוך הוא, מתוך מחשבות שמתעוררות בך. וזה עבודה ראשונה. יש דבר שני, ומי שאינו בסוג זה, לא כל אחד מסוגל להשגיח על מחשבותיו, כי לא זקו כל כך. הוא אומר, אני מתחיל להסתכל על המחשבות שלי, זה שמה שקורה שם זה רק בלבול. אין שם שום דבר מסודר, אין שם שום דבר אמיתי, אני לא יודע איך עובדים עם המחשבות. כי לא זקו כל כך, עדיין, בעזרת השם זה עוד יבוא, אבל כעת. אומר, יש עוד דרך אחר. אתה יודע מה הדרך הזאת? תסתכל סביבך. להשגיח על מעשי בני אדם, באשר הוא שם, ובאיזה מקום, ואיזה דור, לא משנה איפה אתה נמצא, לא משנה באיזה דור אתה נמצא, ולא משנה איזה מקום בעולם, איפה שאתה נמצא, תתבונן. ויבין מזה, כי זה מעשה האדם אשר בא לפניו ולעוררו. כל מה שאתה רואה מדבר אליך. כל מציאות שקיימת סביבך בעולם, זה דיבורים שהקדוש ברוך הוא שולח לך. דרך אגב, זה אחד הלימודים הגדולים שהבעל שם טוב לימד. אנחנו מכירים את הסיפור שהיה עם התולדויס יעקב יוסף, כן? רבי יעקב יוסף מפולנוע. הוא היה אז רב בשריגרד. הוא הגיע לבעל שם טוב. עוד לפני שהוא התקרב לחסידות, הוא הגיע לבעל שם טוב. הוא שמע עליו שיש איזה רב שמדבר והכל, והוא הגיע אליו. הוא הגיע, ואז הבעל שם טוב דיבר איתו על הנקודה הזאת באריכות. תדע לך, כל מה שקורה בעולם זה נקודות שהקדוש ברוך הוא מגלה לך. כל מה שאתה רואה שקורה סביבך, הכל הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. אם אתה רואה איזה גוי הולך ברחוב ואומר משהו, תדע לך, זה הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. הקדוש ברוך הוא אומר לך, עכשיו דרך הדיבורים של הגוי, הכל זה הקדוש ברוך הוא. כך הוא דיבר איתו ממש בהרחבה ובאריכות. וקשה לו מאוד לקבל את זה. לתולד הזה היה קשה מאוד לקבל את זה. אז הוא אמר, אני לא יכול לקבל דברים כאלה, לא יכול. אמר לו, אבל שם טוב, אתה לא יכול, אתה כן יכול, אם תרצה אתה תוכל או משהו כזה. הוא יוצא החוצה, מהבית של הבעל שם טוב, ואז הוא רואה, הוא עובר כמה רחובות, הוא רואה שם במשבוש איזה גוי, שמנסה להעמיס על העגלה סחורה, וקשה לו, והוא פונה אליו, יהודי, בוא תעזור לי קצת, בוא תן יד. אז הוא אמר לו, אני אדם מבוגר, הוא היה אז מאוד מבוגר, הוא אמר, אני אדם מבוגר, מה, אני יכול לעזור לך? אני לא יכול. אומר לו אותו גוי, אתה לא יכול? אתה לא רוצה. אל תגיד אני לא יכול, אתה לא רוצה. הוא שמע את זה, וזה מאוד התחבר לו. כי וואו. הוא שומע כשהגוי הזה, כשהוא תוך כדי להעלות דברים על העגלה, בעצם אומר לו משהו שהוא צריך ללמוד לחיים שלו. שהוא עכשיו, כאילו, הבעל שם טוב בעצם מנסה גם להגיד לו מכיוון רוחני. והסיפור נראה לי הולך יותר ארוך, אנחנו פשוט לא במוצאי שבס עכשיו, אבל זה היה יותר מדי סיפורים היום כבר. אבל בגדול, יש שם כמה וכמה סיפורים בעניין הזה. אבל הלימוד הזה הוא ודאי לימוד, נכון? וזה מה שהדגל מחנה אפרים אומר לנו פה. להשגיח על מעשי בני אדם, באשר הוא שם, ובאיזה מקום, ובאיזה דור, ויבין מזה, כי זה מעשי האדם אשר בא לפניו, ולעוררו. וכן דיבורי בני אדם, הכל הוא לעוררו. כי כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. יותר מזה, אפילו הבעל שם טוב אומר, אפילו כשאדם רואה מישהו אחר שחוטא, הוא רואה מישהו אחר שעושה עבירה, זה מרמז לו שהוא עצמו לא נקי בעניין הזה. אם אתה רואה רע במישהו אחר, זה אומר שאתה מלוכלך. משהו אצלך לא בסדר. בסופו של דבר, כל דבר שאתה רואה, כל דבר שאתה מפרש, כל דבר שאתה מכיל,
קיים אצלך. ואתה צריך להבין שהקדוש ברוך הוא מדבר אליך דרך העולם שקורה סביבך. שמעת משפט? כל דבר ששמעת, כל דבר שראית, הוא בעצם רמז משמיים. צריך לדעת ללמוד, צריך לדעת לפרש את הדברים, צריך להתבונן בהם, אבל זאת החלק, חלק רציני מאוד מההתבוננות של האדם, להתבונן. עכשיו, אז עוד פעם, נגדיר. המעלה הגדולה זה לשמוע את הבסקול. לשמוע את הבסקול, לשמוע באמת את מתוך המחשבות שלך שצצות ועולות בך, לשמוע את כל השם שמדבר אליך. זה קיים וזה אמיתי. וזה קורה אצל כל אחד מאיתנו. רק לפעמים המחשבות שלנו לא נקיות, ולכן זה נהיה בלבול של מחשבות אמיתיות עם מחשבות לא אמיתיות, וזה קצת בעיה לברר אותן. אבל מה שוודאי נדרש מאיתנו, נכנס מישהו, אמר משפט, אל תתעלם, תקשיב לו. תקשיב לו. יש פה אמירה שהיית צריך לשמוע. הקדוש ברוך הוא זימן לך לראות סיטואציה. ראית מישהו שנופל בנפילה לא יפה, תדע לך, זה קשור אליך. יש פה מסר עבורך שאתה יכול ליפול באותה צורה גם כן, תיזהר. יש פה משהו, אתה רואה לפעמים בן אדם, אתה יודע, ילד קטן שמשתולל, או ילד קטן שעושה איזה טעות, או כל מיני דברים כאלה, את כל הטעויות האלה קורות גם אצלנו, יכולות לקרות גם אצלי. ולכן, תסתכל על מה שקורה סביבך, תתבונן על המציאות שקורה סביבך, מעשים ודיבורים, ותלמד לפרש אותם נכון. לחשוב, הוא מביא, אבל למה הקדוש ברוך הוא באמת משדר לבן אדם ככה? כי בן אדם לא מסוגל לראות את עצמו. רק מה? הוא רואה אחרים. ולכן כשאתה מראה לו איך מישהו אחר עושה טעות, הוא רואה מישהו אחר עושה טעות, אז הוא יכול לקלוט, רגע, אולי גם אני עושה את הטעות הזאת? אולי זה שיקוף שלי? אולי גם אני נראה ככה? כשאתה רואה מישהו, אתה יודע, רץ למזרח או מחפש כבוד, פתאום אתה חושב, רגע, כשאני מחפש כבוד זה גם נראה ככה? אוי, ווי. אתה מבין? יש כל מיני דברים כאלה, כשאתה רואה מישהו כועס. אתה אומר, וואו. ככה נראה אדם כועס? רגע, כשאני כעסתי אתמול, גם הייתי נראה ככה? אז כשאתה היית אתמול כעס, אתה לא ראית את זה, אבל כשאתה רואה עכשיו אותו כועס, תדע לך, הקדוש ברוך הוא אומר לך משהו. הוא אומר לך, כשאתה כועס, אתה גם נראה ככה. תזהר. יש פה הכל בעצם, כל מה שקורה סביב האדם זה דיבורים, תתבונן בהם ותזהה אותם. עכשיו, כאשר יש בזה, משל השכל, אומר דגל מחנפרי משל. אחד, שהיה לו אישה מכוערת, אבל מה, מחמת ריבוי קישוטים שהיה לה, הייתה נראית בעיניה כי יפה תוארי. היא כל היום ערכת עצמה עם צבעים ועם כל הדברים האלה, ולכן היא הייתה נראית יפה, או שיותר נכון, הייתה נראית בעיניה כי יפה תוארי, היא חשבה שהיא יפה, וזכה דעתה עליה, והיא הייתה עם גאווה גדולה מאוד, וזה הפריע לו, ונתן לו אוהבו חכם אחד, עיצה, מה הוא יעשה? שייתן מראה אחד בחדר משכבה, אתה תדאג שיהיה מראה, אבל לא בכניסה לבית, שיהיה מראה בחדר שינה. כשהיא מתעוררת, נגד מיטתה, מול המיטה שלה. וכה עשה, וזה מה שהוא עשה. והיא בבוקר, ותיפעם רוחה, בראותה פניה המכוערות. פתאום היא קמה ורואה מולה איזה מפלצת. רואה אצלה מישהו מאוד מכוערת. כי אמרה כי ראתה איזה שד. כך אומר הדגל אחרי אפרים. אוו, היא מהירה אותו בלחץ. מה קרה? תראה, יש פה שד. והוא אומר לה, לא, לא, אמר לה, לא, לא, זה לא שד, זה היא בעצמה. בלי לבושים וקישוטים. זה את. זה לא שד, זה את. כן, טוב, מהיום ועלה שקטה ולא גבה את עצמה, אני לא יודע, נראה לי שמשה בזמננו זה לא היה עובד, אבל בסדר. אבל הוא אומר מהיום מהיום ההוא ועלה שקטה ולא גבה את עצמה. היא פשוט קלטה את זה שטוב, טוב, טוב, היא כבר לא הייתה בגאווה מאז. את הדבר הזה בעצם אומר, דגל מחנה אפרים קורא לכולנו. כולנו נראים כמו שד. רק מה, אנחנו יודעים לאפר את עצמנו בצורה מאוד מאוד יפה, ואז אני, וואו, מה זה צדיק? מה השאלה בכלל? אני הכי גדול בעולם. ואז מה, שר הקדוש ברוך הוא מעמיד לך מראה? אז יש בן אדם בטוח שזה שד, אתה מבין? זה לא שד, זה אתה. ואם אתה, הקדוש ברוך הוא הראה לך את זה, זה אומר שאתה נראה ככה. קח את זה לתשומת לב. ומאז, וכן הוא הנמשל, בכל מה שאדם רואה, איזה דבר שאינו אגון חלילה, יבין שבוודאי מן השמיים הראו לו הדבר שיש בו שמץ ממנו, אתה ככה נראה. לא לגמרי אולי, אבל אתה במשהו מסוים נראה ככה. להיפשפש במעשיו, תתחיל לחפש במעשים שלך, לראות אותם, לבדוק מה הם, לבדוק אם כל מה שאתה עושה הוא טוב או לא טוב, וישבור ליבו לפני הבורא ברוך הוא, הכל לפי העניין. כל מה שאתה רואה, תפרש את זה לעצמך, זה נוגע אליך. מה שראית זה רק מראה. כל מה שאתה חווה סביבך זה שיקופים. שיקופים שלך. אתה תמיד רואה מתוך העיניים שלך. אתה רואה מתוך הלב שלך. הפרשנות היא תמיד שלך. כל מה שאתה רואה זה דברים שאתה מזהה בעצמך בסופו של דבר. אתה לא רוצה להכיר בזה.
נכון, גם אותה אישה הייתה בטוחה שמי יודע מה, אבל כשרואים את זה באמת, אל תצעק שד, תצעק אני. תכיר בזה שאתה נמצא פה במראה, זה אתה ולא שום דבר אחר. קדומים אלוהים, ממש מי שנותן, והרבה יש מזה, אומר הבעל שם טוב דיבר על זה המון, זה אחד היסודות הגדולים של הבעל שם טוב, התבוננות, התבוננות במחשבות שלך, שמגיעות מהבת קול, התבוננות במצבים שהקדוש ברוך הוא מזמן סביבך, וקדומים אלוהים יש בהרבה מזה בצבר תולדס יעקב יוסף, ככה דגל מחנפרה עם עצמו מציין. ומי שנותן לב על זה, יבין גם כן מזה לעורר עצמו לבורא ברוך הוא לבל ישכחו בטרדת אבלי הזמן הבוגד. אומר זה, כשאתה מבין שהזמן בוגד והדברים זזים והמון הבלים קורים סביבך, ואתה צריך לתפוס את עצמך, ולתפוס את עצמך זה להתבונן על כל דבר. ראית משהו? אל תמשיך הלאה. ראית משהו? תתבונן. תעצור שנייה, תחשוב, מה ראיתי פה? מה הטעות? איפה זה קורה בחיים שלי? איפה זה מדבר אליי? מה הקדוש ברוך הוא מראה לי בסיפור הזה? ופשוט לפרש כל הדברים שקורים סביבנו. ועוד יש בחינה אחרת, לאיש אשר בכל אלה אינו נותן על ליבו לפקח על עסקיו, ויש אנשים שקורא, הקדוש ברוך הוא מזמן להם עוד סיטואציה ועוד סיטואציה ועוד סיטואציה. מלא סצנות. הקדוש ברוך הוא מעביר אותם מלא מלא דברים, הם סוגרים עיניים. הם יודעים לזהות את החסרונות של כולם, חוץ מהשיקוף של עצמם. הבן אדם רע לגמרי, אבל הוא לא רואה כלום. הוא מתעקש שזה שדים, זה לא אני. הוא לא אני. שמת לו חדר שלם מלא מראות, וכל החדר מלא שדים. ובעלה לא בסדר, למה הוא מביא לפה שדים? והיא לא מזהה שזה היא. מה עושים במקרה כזה? אזי חלילה, בראות איזה איסורים באים חלילה וחס על אחד או עליו, אזי יעורר עצמו, כי איש אשר יעורר שנוטה לפקח על הזקף. פה באים לדרגה של איסורים. איסורים קורה בשתי דרכים. דרך אחת, כשהוא רואה אחרים, זה השלב הראשון, אחרים מקבלים איסורים. ואז הבן אדם מבין שהעולם הוא לא חגיגה. ובעולם יש סבל. וכמו שלהוא זה קרה, גם לי זה יכול לקרות. שם יותר קל לאנשים לעשות את השיקוף. לעשות את ה... אם זה אצלו, זה גם אצלי. ואז יש סיכוי שהבן אדם מתעורר. אם זה לא עוזר, אז הבן אדם בעצמו מקבל איסורים, ואז אנשים מתעוררים לקום, והם מבינים שהחיים זה לא פיקניק, וצריך לעבוד, וצריך להתקדם, ואולי הם יפתחו את העיניים. אז יש לנו פה שלוש דרגות של התבוננות. הדרגה הנמוכה ביותר, שזה בעצם מכות, איסורים, על עצמו או על אחרים. דרגה שנייה, סיטואציות בחיים. מקרים שאנחנו רואים שקורים סביבנו, שאנחנו צריכים להתבונן בהם. הדרגה הגבוהה ביותר זה לשמוע את הדיבור של הקדוש ברוך הוא דרך הבת קול, שמתעורר על ידי מחשבות שצצות ומתעוררות אצלנו בלב. שלושת השפות הקדושות שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. הוא מעביר לנו מסרים כל הזמן. אם זה דרך איסורים שהוא שולח לנו, שמשמור, אם זה דרך מקרים שאנחנו רואים סביבנו, ואם זה דרך מחשבות שמתעוררות אצלנו בלב. והאדם צריך לכוונן את המערכת שלו לקלוט את התדר, כמו מכשיר רדיו, אם אתה לא על ה-PM או הנכון, אז אתה פשוט לא, כן, FM, כן, אתה לא קולט את התדר של הרדיו, אתה לא קולט את הדיבורים האלה. לכוון את עצמו, לקלוט שיש פה דיבור, לנסות להבין את הדיבורים האלה ולעבוד איתם. כל הסיפור הזה נמצא בפרשת ציצית. בוא נראה את זה בלושה של הדגל מחנה אפרים. אומר, ועל זה נתנה התורה הקדושה עיצה טובה, דבר אל בני ישראל ועשו להם ציציס, פירוש הסתכלות. שיעשו להם הסתכלות. מה זה להם? להם ממש. תסתכל, יעשו להם ציצית. הסתכלו על עצמם. הסתכלו להם. הסתכלו לתוך עצמם. הסתכלו על הדברים שעולים להם במחשבה. תסתכל על עצמך, תסתכל לתוכך, תסתכל בפנימיות שלך, על המחשבות שלך, על הרצונות שלך. אתה תגלה מתוכם, בחינת המחשבה של האדם, יעשה מזה הסתכלות, אתה תבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך, אתה תשמע מה הוא מדבר איתך. ואם לאו ברח יהיו, יש בן אדם שלא מסוגל לעשות להם ציצית, הוא לא מסוגל להסתכל לתוך עצמו, כי בתוך עצמו הוא רואה המון בלבול, ואין לו עדיין את היכולת לסדר את זה ולהבין מה המחשבות שנובעות מהצד הרע, מה המחשבות שנובעות מהצד הטוב, מה המחשבות קדושות, מה לא קדושות, ויש את כל סוגי המחשבות באדם כל זמן שהוא לא ברר את המחשבות שלו. וזה דבר שפשוט לוקח זמן ללמוד איך להתמודד עם המחשבות, כן? ואם לאו ברח יהיו, אזי על כנפי בגדיהם לדורותם. מה זה כנפי בגדיהם? כמשל במראה הנ"ל, מה זה? בעצם בגדים. מה זה בגדים? מכסים. והיינו, כל המכסים והבגדים, בגידות, רשעות שהוא רואה בעולם, כן? מזה יעורר עצמו כנ"ל. תסתכל מה קורה סביבך. אתה רואה רע? זה בפנים. זה אצלך. זה לא בשום מקום אחר. רע הוא אצלך. תמיד כל רע שאתה רואה בעולם הוא שיקוף של הרע שנמצא בתוכך. כל כיסוי שאתה רואה בעולם, כל דבר שאתה רואה בעולם, תסתכל סביבך. אתה רואה כיסויים, אתה רואה בגידות, אתה רואה דברים רעים, אתה רואה דברים שקיימים בתוכך.
אם אתה לא מסוגל ועשו להם ציצית, אז עשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם. תסתכל מה שקורה סביבך, ואז אתה תראה ותוכל לעורר את עצמך. וזהו, ונתנו על ציצית, היינו להסתכל בזה. ועל כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית. שם הם ייתנו הסתכלות, הם ייתנו ציצית, הם ייתנו הצצה לדברים שקורים סביבם, ויבינו שהקדוש ברוך הוא מדבר איתם. וזהו, וסוג שלישי, שגם בזה אין די לו לעורר עצמו משנתו ותרדמתו, זה גם לא עוזר, אזי יעורר עצמו בפתיל תחלת. מה זה תחלת? פתיל תחלת, היינו לשון איסורים, רצה לומר שמחלה את הגוף. תחלת מלשון כיליון, מלשון מחלה את הגוף, ואז הגוף מתחיל לסבול, דהיינו כשרואי איסורים חלילה על העולם, או עליו חס ושלום, אזי והיה לכם לציצית, אז שיתחיל להסתכל. אבל בסופו של דבר, מה שנדרש מאיתנו בעולם, זה הסתכלות על הדברים. כי ציצית מרמזת לנו ומגלה לנו את כוח ההתבוננות, את כוח ההסתכלות, להסתכל סביבנו, להסתכל על מה שקורה איתנו, להסתכל לתוך המחשבות שלנו, ולהבין את השפה הקדושה, בה הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, ובאמת לפתוח דו-שיח אמיתי עם העולם, עם האדם, עם הדברים שקורים בעולם, ולדבר עם הקדוש ברוך הוא ולחיות אותו בכל חיינו.